עכשיו בוא נראה. אורילה, בוא נעשה פרסומת ללבן ולעניין של טרה. כן, מי רוצה לאכול? שלא תחשבו, אורי עושה את הקולות האלה בסוג, כל סוג של אוכל, אבל... סוג העניין זה פרסומת ל... לאשל. וזה רק אשל, קוקו! שהוא פותח כבר קצה קלוזאפ על השיניים. איזה ילד מורעב יש כאן, ממש קמבודיה. עכשיו אני אצלם אותו כל סוג אוכל, נשבע אותך, אני שולחת לו את זה לגרבר. כן, זהו? נמאס?